ובעניינים של עלייה לרגל, שקצת קשורים לשבועות, קצת לא קשורים לשבועות. שמי יובל גדות, ואני מחוג לארכיאולוגיה, אני מודה מאוד על ההזמנה ועל האתגר להחזיק אנשים ערים ב-11:30 בלילה, שמתחיל אצלי בהתגרות הזאת. אנחנו ארכיאולוגים זה כמו עיקרים. ואני אנסה בחצי שעה שניתנה לי, כולם אמרו בזמן הקצר, חצי שעה נראה לי המון זמן, לקחת אתכם למסע בירושלים שקשור לכל הניסיונות למצוא עדויות לפולחן ולעשייה בצורה מעשית. אני אברח כמעט עד הסוף מימים של טקסטים ובשבוע מאוד מאוד ברקע. כביכול אנחנו אמורים למצוא בירושלים עדות אחת מאוד מהותית לפולחן, וזה עניינים של המקדש, בית המקדש השני ובית המקדש הראשון, ואני אראה לכם מגוון מאוד גדול של פעילויות. אני גם אפנה פחות אל הרגע, קצת בשונה מכל ההרצאות לפניי, קצת פחות אל השכל, אל השכל, אל האינטלקט, משתדל לא להרוס פה, קצת פחות מהשכל והאינטלקט וקצת יותר אל הרגע שלכם, ולנסות לחוות אתכם את החוויה הזאת שנקראת פולחן בירושלים בתקופות הקדומות. אז נורא קשה להראות תמונה של ירושלים שמבהירה למה נוף הוא דבר מקודש, והיה פה לפני גיאוגרף שזה תחום מסוכן, אז לקחתי את התבור לרגע אחד, כדי שנסתכל עליו ונדע שכשאנשים הסתובבו בעמק ישראל, ולא חשוב מתי זה היה, והם ראו את התבור, בהתחלה הוא לא היה הר, הוא גם לא היה מקום משכן האלוהים, הוא היה פשוט אלוהים. ההר הזה, בערים אחרים, בבקעות, כל אחד כזה הביע מבחינתם נוכחות אלוהית במרחב שבו הם חיים. ואם אני אומר את זה לתבור, בוודאי שבוודאי שאפשר להגיד את זה על ירושלים. ירושלים היא כולה נוף מקודש, שבתהליכים מאוד מאוד ארוכים הפך להר שבו האלוהים אולי שוכן, ואחר כך למקום שבו אתה יכול להיפגש עם האלוהים, ואחר כך למקום יותר סמלי, אבל בוודאי התחיל במהות כנקודה שאתה רואה ואתה אומר בצורה הכי רגשית, זה כאן האלוהים, זה האלוהים עצמו. ואנחנו יכולים לדמיין בתוך המרחב הזה של ירושלים, הקצת יותר קטנה של ראשית המאה ה-20, לפחות שתי נקודות שאולי שימשו מוקד לפולחן. וכמובן פולחן זה לא רק חיים, זה גם עניינים של מוות ומכל הכיוונים. ושני נקודות ציון בנוף בוודאי היו נקודות פולחן. אחת אולי יותר מופנת מאליה, אבל שנייה צריך רגע לעצור ולהגיד, נכון, וזה עניינים של מים. מעיין הגיחון ששופע בתוך נחל קדרון לא רחוק מהר הבית, הוא בעצם המעיין הגדול ביותר, היציב ביותר, המשמעותי ביותר. מעיין שבעצם היווה את המקור של כוח החיים הפוליטי וגם הכוח הרוחני של ירושלים. אנחנו לא מכירים כמעט מסורות שאומרות שהמקום הזה הוא מקודש, אבל אי אפשר לחשוב שהוא לא היה מקודש, ואני כמעט לא אגע בזה, אבל גם ארכיאולוגית רואים המון המון ניסיונות למשטר את המים, לבצר את המים, והניסיונות האלה כבר מתוארכים לפחות ל-4,000 שנה לפני זמננו. יש כבר עדויות לכך שהמים הם המשאב הכי משמעותי בירושלים. אז זה מקום אחד. והמקום השני הוא כמובן הפסגה של הר הבית, הר המוריה, שלפני שהורדוס ייצב אותו בדרך שהוא ייצב אותו, היה פשוט הר עם פסגה כנקודה מקודשת בנוף, עם כל האמונות שהיו שם, בוודאי נבנו מקדשים. מי יודע מתי היה המקדש הראשון שנבנה שם. יש עיר כנענית בירושלים, אני לא חושב שחיכו לשלמה כדי לבנות שם מקדש. אין עיר במזרח הקדום שאין בראש הפסגה של העיר מקדש. ולכן סביר להניח שגם היה שם, אבל לא, היה מקדש של בית ראשון בוודאי, כנראה גם היה קודם. אנחנו בתודעה שלנו יודעים ומכירים, אנחנו יודעים ומכירים שבעצם המוקד הפולחן העיקרי בירושלים הוא הר הבית, ומהחוקים של בית ראשון, בואו נרגע זה אחר כך, מהחוקים של בית ראשון, שבעצם נכזו את כל הפולחן בירושלים, גם וגם את שושלת דוד קישרו את הפולחן הזאת, הפולחן הזה. בעצם אנחנו כל הזמן מדמיינים שזה היה מקום הפולחן היחיד והמשמעותי. זה נכון לקובעי תקופת הבית השני, המאה הראשונה לספירה, זה לא בהכרח נכון לגבי תקופות יותר קדומות, ואני אעשה אתכם את המסע הפעם הפוך קצת. אני אלך קצת יותר ידוע, העולם של היהדות של הבית השני, ונסתכל קצת על מה היה שם, ואני אנסה לחוות את החוויה של העלייה לרגל, ששבועות זה אחד מהמועדים האלה, וגם איך אנחנו רואים את זה ארכיאולוגית היום, ונלך אחורה בזמן אחר כך אל התקופה שאנחנו יודעים הרבה פחות על עמידת המרכזיות של הר הבית.
אז הנה ירושלים כמודל של הבית הראשון, שהייתה בנויה באזור של הרובע היהודי, שהייתה בנויה על השלוחה של עיר דוד, שאתם רואים כאן, שהייתה בנויה במקדש כנראה בהר הבית, והר הבית כמובן הוא המקום המרכזי, וזה המודל של ירושלים מהמאה הראשונה, ובכל אחד מהמודלים האלה, תמיד בסופו של דבר, הר הבית, גם אם הוא לא היה מקום פולחן בתקופה הרומית המאוחרת, הוא תמיד נוכח, הוא תמיד מעצב את העיר, ותמיד העיר מתייחסת למשמעות שלו. במזל הארכיאולוגיה, אתם ראיתם מודלים ארכיאולוגיים, אני חושב שהארכיאולוגיה, בטח של הדור החדש, שמתעסקת עם הרבה מאוד עניינים של המדע, מסוגלת היום לייצר תמונה שהיא הרבה פחות מסטטית. כלומר, לא רק מפה ואמירה זה כאן וזה כאן וזה כאן, אלא ניסיון להגיע למשמעויות של הדברים ולנסות להגיע גם אל העולם כמעט נגיד החושים של האנשים בעת העתיקה, עד כמה שזה מסובך, וזה מה שאני אנסה לעשות אתכם במהלך המפגש הזה. בסרטוט של המרחב, אני מתחיל עכשיו עם הבית השני, תקופת הבית השני, התקופה הרומית, המאה הראשונה לפני הספירה והמאה הראשונה לספירה עד החורבן. בסרטוט, במודל שהוצג פעם בהולילנד והיום במוזיאון ישראל, מסורטטים כל הרחובות שמובילים אל הר הבית כיצירה אחת מוגמרת ושלמה, וכרחובות שנראים כמו רחובות בכל עיר אחרת בעולם. אנחנו יודעים היום בחפירות שנערכות כבר משהו כמו 12 שנים תחת, באזור של הרחוב הזה, שזה הרחוב שאתם רואים פה שהולך מברכת השילוח, מקרקעית הקדרון עד הר הבית עצמו, אנחנו יודעים שזה רחוב שהוא לא רחוב מבחינת אני צריך עכשיו להגיע מכאן או לכאן, זה לא רחוב בגורים כנראה, זה רחוב שכל המהות שלו היא מהות טקסית, היא נועדה, לקחת אלפים, אולי עשרות אלפים, של אנשים שהגיעו במסגרת עלייה לרגל מהדרכה למטה ועד הר הבית למעלה. וכשאני אומר את הלמטה והלמעלה ואתם הולכים עלייה לרגל, אז תחשבו על זה לא רק כי זה פיזית נמוך ואנחנו צריכים לעלות, אלא כמשהו רוחני שעושים. הרחוב כולו הוא רחב מאוד, הוא מתעלם לגמרי כמה שהוא יכול מכל הטופוגרפיה הטבעית, יש שם ערוץ נחל מאוד מאוד עמוק, והרחוב חוצה אותו בכל מיני קשרים. יש פה השקעה מטורפת של אנרגיה כדי לייצר את הרחוב. הרחוב רחב מאוד מאוד, הוא כולו מרוצף בריצוף אבן מפואר, ונהוג לייחס את כל הבנייה הזאת כבנייה אחת שהולכת עם הר הבית. כלומר, הורדוס בנה את המקדש, בנה את הר הבית כבעצם תשתית לכל הדבר הזה של המקדש, ובנה גם את הרחוב שמוביל אל המקדש. אנחנו יודעים היום, הנה, הורדוס הזוהם כבונה המקום הזה. בחפירות שנערכות ממש בימים אלו, בכל מיני נקודות שהולכות וחושפות את הרחוב, כחלק מהכנה לכך שתיירים יוכלו בעוד, אני חושב שבעוד שנתיים כבר, אפילו פחות, ללכת מבריכת השילוח ועד הנקודה כאן, אנחנו רואים את הרחוב הזה, ומה שמסתבר לאט לאט, א' זה הפאר הגדול שלו, וב' זה שכנראה לא הורדוס בנה אותו. אולי הורדוס תכנן אותו, אבל המטבעות שמתגלות מתחת, ממש בתשתית הרחוב, מעלות שם, שמות של כל מיני נציבים ששלטו אחרי ימיו של הורדוס. וכמו הכנסייה הזאת שלוקח כבר 100 ומשהו שנים להשלים אותה, צריך להבין שהרחוב הזה בנו אותו ובנו אותו ובנו אותו. האחרון שהשם שלו נקשר, המטבעות שלו מתגלים בתשתית הרחוב, זה פוינטיוס פילטוס, אותו נציב שקשור גם להוצאה להורג של ישו. ולכן כנראה שגמרו לבנות את הרחוב רק בשנת 30. תחשבו, שנת 30, בשנת 70 כבר ירושלים חרבה, זאת אומרת, בסופו של דבר, מפעל בנייה מטורף שלא הספיק להחזיק זמן הרבה, לא החזיק הרבה זמן מעמד. מה קרה כאן לאורך הדרך הזאת? מה בדיוק התהליך? אנחנו בעולם המערבי, שקודם דיברו עליו כאן מאוד, מסתכלים על הכל בצורה שכלתנית וחושבים על הליכה ברגל, טקסי שבועות כאלה, מאוד מנומסים, מאוד רגועים, וכל אחד עושה את הגננת מסמנת, עושים אחד, עושים שניים וכולי. אני מציע לכם לדמיין את זה קצת יותר ככה, אוקיי? סתם תמונה של עלייה לרגל שמצאתי באינטרנט. הרבה מאוד רגש, הרבה מאוד חרדה. האנשים שהולכים ברחוב ועולים מהרגע שנתבלו בברכת השילוח ועד שהם עולים למעלה, נמצאים במצב אקסטטי לקראת המפגש עם האלוהות במקדש עצמו למעלה. אוקיי? זה רגע מאוד מאוד משמעותי בחיים שלהם, והם מאוד מאוד מפחדים ממנו. הם לא רק מתרגשים, הם גם מפחדים.
לא יודע אם צריך ללכת עד לכאן, אבל צריך להבין שזה המון רעש, שזה המון תנועה, שזה דברים שונים שקורים במקביל, שאין טקס אחד מאוד מאוד מובהק, אבל בכל זאת הדברים קורים אחד אחרי השני, ויכול להיות שיש כל מיני טקסים קטנים וכל מיני קהילות שכל אחת מהן מנסה להיות יותר אקסטטית מהקהילה לידה, וצריך לדמיין את זה כאירועים מאוד מאוד סוערים. כלומר, העלייה ברחוב הרחוב, שהיא פיזית קשה, אני מזמין כל אחד מכם ללכת, היום אפשר ללכת בתעלת הניקוז מתחת הרחוב, לא ברחוב עצמו, עלייה קשה פיזית, היא גם ממושכת, זה כ-800 ומשהו מטרים, והיא גם מאוד מאוד, אתה פשוט חרד ומתרגש לכל האורך. עבודות שנעשו, עבודת מאסטר מאוד מעניינת שנעשתה באוניברסיטת בר אילן, בידי מישהו בשם עמרי עבדי, ניסה לקחת את כל הדרך ולראות את כל הטקס הזה של העלייה לרגל כאיזה מין טקס מעבר שחווים האנשים, והוא מלווה אותם ארכיאולוגית וטקסטואלית מהכפרים שהם יוצאים, עד שהם מגיעים לירושלים ועד שהם עולים למקדש. ומה שאנחנו רואים בנוף של ירושלים זה הרבה מאוד בריכות שבעבר כל הזמן זיהו אותן כקשורות לזה שצריך לשתות. יכול להיות שהן גם קשורות לזה, אבל כנראה שהן גם קשורות למנהגי הטהרה שהיו מאוד מאוד חזקים. כלומר, כל אחת מהבריכות האלה משמשת לטהרה לאותם אלפי אנשים שמתכוננים פיזית ונפשית לאירוע הגדול. ובעיקר מה שאומרי הציע זה שהם הלכו פסגת הר הזיתים, והם לא באו, לא הגיעו להר הבית מצפון, איפה שזה פיזית נוח, אלא הם ירדו בתוך הקדרון כדי לעלות עוד פעם. Okay, כלומר, כל הטקס הזה מכוון אותם לנקודה הכי נמוכה, ולברכת השילוח, שהמקורות המצריים מספרים שישו, יהודי בשם יהושע, התאר בה לפני שהוא עלה בפסח להר הבית, והם אחר כך עולים במעלה הרחוב. כשהם עוברים בקדרון, הם פוגשים קברים של אנשים מאוד מאוד עשירים, שחלקם נזרקים אחורה בזמן, אבל הם די מ-100 או 200 שנים לפני התקופה שאני מדבר עליהם, וכל הדבר הזה הוא גם מתחבר, כי נקודת ציון של קבר זה מקדש עם האבות, והמקדש עצמו הוא מקדש עם איזשהו עניינים של מהות וזהות, ואתם מבינים שיש פה אירוע אקסטטי אחד ארוך, מאוד שונה מהאווירה כרגע. אוקיי, ברכת השילוח שנחשפה בחפירות ארכיאולוגיות, ברכה מפוארת, רחבה מאוד, מאוד בסגנון רומי. יש פה בעצם איזה מין הלבשה של שני עולמות. מצד אחד, הסגנון הרומי של בניית ברכה עם עמודים, שהרחוב מרוצף מאוד מאוד רחב, זה מה שנציב רומי יודע לעשות. אבל הדחף הוא עשרות אלפי האנשים האלה שבאים לירושלים, וצריך איכשהו למשטר אותם לתוך הרחוב הזה. אני לא חושב שהרומים היו משקיעים ברחוב או בבריכה בתוך הדבר הזה, וזה אפשר להגיד איזו מין תפיסה עירונית רומית אל מול לחצים מאוד מאוד מקומיים שדורשים ומגיעים להר הבית עם רחוב או בלי רחוב. וזאת הנקודה שהרחוב מגיע ממש עד להר הבית והנקודות והמעלות, ואתם רואים פה, פה זו נקודה שאפשר גם היום לבקר ולראות את הפאר של כל המפעל הבנייה הזה. ומה עושים כשצור מגיעים למקדש? אז גם כאן יש לנו איזו תפיסה מאוד סטרילית של פעילות פולחנית כמו שאנחנו חווים אותה בביקור בכנסיות באירופה שאנחנו מבקרים היום, כולם שרים מאוד יפה, ואחד עולה והשני יורד, וכל אחד יודע מה החלק שלו בתור. אנחנו יודעים שהקריבו בהרבה מאוד בעלי חיים במקדש, ולכן התחילו לדמיין את הריח ואת הצעקות ואת הדם שנשפך, ולכן גם בסרטוט הזה אני מציע לכם לא לבחור בתמונה הזאת, אלא דווקא לבחור בתמונה הזאת. יש כאן, כמו שחלק מהאנשים כתבו בספרות יותר מאוחרת, ממש בית מטבחיים ענק שמייצר מזון להרבה מאוד אנשים שחיים מסביב, בתוך פעילות שהיא טקסית ודתית, וכל זה מתחבר לתחושות אקסטזה דתיות מאוד קיצוניות ודוחפות. את העצמות בעלי חיים אנחנו מוצאים בחפירות ארכיאולוגיות, את האקסטזה כמובן שכבר אנחנו לא יכולים למצוא, והעצמות בעלי החיים האלה שנגדלות בחפירות בירושלים מאפשרות לזהות את ה... יש אזור גדול מאוד בנחל הקדרון, בואו נראה איך כינה אותו אשפות הקדרון, וטען שמה שאתם רואים כאן זה הזבל הקדוש, the holy garbage. ושעצמות בעלי החיים האלה זה בעצם העצמות אחרי השחיטה שנזרקו כלפי מטה, עיזים וכבשים, מעט מאוד בקר, הרבה מאוד יונים בצורה לא פרופורציונלית שכנראה יותר קל לספוג בדבר הזה. אחרי שה... ובנוסף הציעה רוני לזהות כאן בנקודות האלה עלייה שמאפשרת לבהמות לעלות להר הבית, כלומר יש כניסות לאנשים ויש כניסות לבעלי החיים.
ואז צריך לשאול רגע מה קורה כאן אחרי הרגע הזה של ההקרבה, ובעצם אנחנו מבינים שיש גם מי שנהנה מהרוחות האלה, וכנראה שהאנשים האלה הם אלה שחיים במעגל הקרוב ביותר להר הבית, ולכן בחפירות הארכיאולוגיות מתגלים מבני מידות מאוד גדולים במעגל הקרוב המיידי להר הבית, וכל זה הופך את מה שראיתם עכשיו, עשרות אלפי עולי לרגל, כל אחד חוזר עם מזכרת הביתה, כל אחד צריך להתרחץ באיזושהי בריכה, כל אחד מקריב בעל חיים, יש מי שאוכל מהאוכל הזה, וזה לא כולם כמובן, יש מי שאוכל את החלקים הפחות טובים ויותר טובים, כל הכלכלה וכל החברה של ירושלים מתעצבת לפי הפעילות של העלייה לרגל ולפי הפעילות המאוד מאוד אינטנסיבית במקדש, כלומר זה לא עכשיו אנחנו הולכים למקדש ואחר כך אנחנו הולכים לעבוד, זה לא כלכלה וחברה במקום אחד, דת ופולחן במקום אחר, גם ככה זה לא ככה היום כמובן, אבל זה בטח לא ככה בעולם הזה, וצריך להבין שאנחנו רואים מנגנון שהוא מונופול, שהוא צריך לספק אלפי כבשים, צריך חדרים בשביל זה, זה לא יגיע בפני עצמו, בעבודות שנעשו, כשאפשר היום בעזרת שיניים לבודד חומרים, C13, שמאפשרים להגזרות איזה עשבים, הכבשה אכלה כשהייתה או העז אכלו כשהם צעירים ואז איפה הם גדלו בעצם, איפה הם נולדו ובעבודה הזאת התברר שמגיעים כבשים לירושלים מהגליל ולמדבר יהודה ומהשפלה כלומר, המקום הזה שואב עדרים ואני חושב מישהו שסוחים כבש כל הדרך מהגליל מדובר בתעשייה כלכלית מאוד מאוד מהותית מה אנחנו יודעים על התקופה היותר קדומה? מה אנחנו יכולים לזהות לגבי תקופה, תקופת הברזל, מה אני קורא לתקופת הברזל, לא מכל הבית ראשון, המאות 800, 700, 600 לפני הספירה, שאנחנו לא כל כך מכירים את ההלכות, האם יש בעצם מנהגים דומים, והאם באמת הפולחן כולו מרוכז בסביב הר הבית? יש לנו לא מעט עדויות שמגיעות ממש מירושלים עצמה, לא אפילו, קודם אמרו פה על זה שעשו לירוק, אז דרך הקיריקה מירושלים, מהר הבית, סליחה לא מירושלים עצמה, מתגלים נערות שבתוכם יש כלי פולחן, מתגלים עשרות ומאות, אפשר להגיד אלפים של צלניות שמציגים גוף של נשים, שמציגים גוף של בעלי חיים, מדובר בצלניות חרס, כלומר יש פעילות פולחנית ביתית שהיא אולי יותר מקובלת או פחות מקובלת, את זה אנחנו כבר מכירים בירושלים, וברור שספר הספרים מייצגים מציאות אחת, והמציאות האחרת הייתה קיימת כנראה במקביל, וגם הספרים עצמם כל הזמן מגנים את הנעשה, זה לא צריך להפתיע. אבל בתקופה האחרונה הולכים ונחשפים דווקא ממצאים פולחניים בסביבה, במעגל הבא, מסביב לירושלים עצמה ולא לא ירושלים גופה. ואני חושב שהממצא הכי מרגש והכי ככה מאתגר זה המקדש שהתגלה במוצא. כשאתם נוסעים לירושלים והפסקתם להסתובב בסיבוב מוצא, ואתם עוברים על הגשר, ממש כשאתם עוברים על הגשר, מתחתיו התגלה מקדש. המקדש התגלה בגלל בניית הגשר בחפירות, ואז הוחלט לה, כמובן, לא פוגעים בדבר כזה, ולכן הזיזו טיפה את הגשר, אפשרו למקום להתקיים. שועה כיסילביץ' כותבת היום את הדוקטורט שלה כאן באוניברסיטה אצלנו על, על המקדש, כבר פרסמה פרסומים ראשונים, ואני אגיע למאמר למטה עוד שנייה. ככה הוא נראה, אוקיי, זה לא, אנחנו לא במסופוטמיה ולא במצרים, צריך הרבה דמיון בשביל להשלים את המבנה, אבל אנחנו יודעים שזה מבנה מקודש, עם איזשהו מזבח, שאני אראה לכם אותו עוד רגע כאן, עם חפצי פולחן, והמקדש הזה מתוארך למאה התשיעית לפני הספירה. המאה התשיעית לפני הספירה, אם הולכים לפי הכרונולוגיה של התנ"ך, אז ימי ממלכת יהודה בראשיתה, כבר לא הממלכה המאוחדת, אלא אחרי ההתפלגות, במידה בממלכה המאוחדת. המוכלת אחרת הקיימת. ואתם רואים כאן את מה שמעט, המעט שאפשר לראות מהמקדש עצמו, את המעין, שני קרניים שיוצאות ככה מתוכם מבנה המקדש, את הכניסה, ואת הרחבה החיצונית שהיא כנראה מקום הפולחן העיקרי, כי לכאן נכנסים בטח רק הכהנים, כאן הפעילות הפולחנית העיקרית מתרחשת, כאן התגלה בור גניזה עם מספר חפצים מאוד מאוד יפים, וכאן רואים את המזבח, כמות גדולה מאוד של עצמות בעלי חיים, כולם גם הם מלמדים היום, הכל ממש בתהליך למידה, גם המשמעות של המקדש הזה מאוד מפתיעה, הנה אחת מהצלמיות שהיא גלתה. למי האלוהות שהמקדש הזה הוקדש? כל אחד יכול לדמיין מה שהוא רוצה מתוך הרפרטואר של המזרח הקדום, אל תדחו על הסף שזה לא לאדוני, יהודי ו-ה, אל תניחו שבמאה התשיעית לפני הספירה יש רק מקדש בירושלים, ורק שם סוגדים לאדוני, ובמקומות אחרים סוגדים לאלים אחרים. אנחנו לא יודעים,
האנשים האלה חיו במרחב שהיום קוראים לו יהודה, או בטח 100 שנים אחרי זה קראו לזה ממלכת יהודה, ולכן אפשר להניח שהם יהודאים, אנשי ממלכת יהודה, ולא צריך לחשוב שהם זה, ויכול להיות שהם סקלו לכמה אלויות באותו זמן, גם זה לא צריך להפיל אותנו מהכיסא. אבל המקדש הזה בעצם מהווה בפעם הראשונה עדות לפעילות פולחנית בדבר הזה שנקרא יהודה, ושהיא לא נמצאת בירושלים עצמה. יש לנו דברים טיפה יותר מאוחרים, הם כולם מפורקים, כל כך מסובכים. זה המקדש הראשון שאפשר לראות אותו. נדב נעמה, גם הוא, לא יודע, חווה את החוויה של תיקון ליל שבועות פעם, פנסיונר מהחוג שלנו באוניברסיטה, הציע לזהות את המקדש הזה עם מקום שנקרא בית עובד אדום הגיטי. עובד אדום הוא השם, בית הוא כנראה מונח למקדש, בית המקדש, מקום בו האל ישכון. הגיטי כנראה המקור שלו, מגת, אותו איש, ויש פה איזה שם מוזר, עובד אדום, זאת אומרת הוא לא עובד אדום, עובד אלילי, עובד אל בשם אדום. והמקום הזה נזכר במסע של לקיחת ארון הברית מקריית יערים, שעוד רגע ניתקל בה, והבאתו להר הבית והצוותו שם בעצם, הברית בין הר הבית לבין אדוני. גם קריית יערים, אוקיי, זאת אומרת, יש מקדש, ואנחנו יודעים לך אולי לחבר אותו לאיזושהי מסורת מקראית. גם בקריית יערים התחילו בשנה, שנתיים האחרונות חפירה של ישראל פינקשטיין, ובמהלך החפירה הזאת יש כבר רמזים ראשונים שהמקום שבעצם עליו בנוי המנזר, אוקיי, בתוך אבו גוש, כנראה יש שם מקדש, אנחנו לא יודעים להגיד איך המקדש הזה נראה, יש פה בוודאות מישהו שמעצב את ההר, זה הר מאוד בולט, וגם המסורת הזאת היא בעצם מחברת את המקום הזה כמקום מקודש. כלומר, כבר יש לנו שני נקודות שבהן יש מקדשים בציר הזה של, שמוזכר בציור של המסע של ארון הברית. ויבואו אנשי קריית יערים ויעלו את ארון אדוני, כלומר הם יקפיאו אותו בכלל מבית שמש, אל בית אבינדב, שזה עוד כנראה מונח למקום, למקדש קטן, ואליעזר בנו קידשו לשמור את ארון אדוני. כלומר, יש פה גם כהן שעובד באותו מקדש, והאם נושב את הארון לקריאת יערים, וירבו ימים, ויהיו 20 שנה, והכל בסדר. עד שדוד מחליט בשלב יותר מאוחר להביא את הארון לירושלים, ומה שהוא עושה הפעם, הוא הולך כל העם אשר איתו מבעלי יהודה, וכולם מסתכלים על המשמעות של בעלי יהודה, אבל אפשר לקרוא את זה פשוט מאוד בפשוטו, בעל אלוהות ובעלי יהודה הם כנראה שמות גיאוגרפיים שלא איכשהו העורך של הספר המקראי שכח למחוק אותם, ואולי זה השם הקדום של קריאת יערים. להעלות משם את ארון האלוהים, מה שנקרא שם אדוני צבאות וכו' וכו', וירכיבו את ארון האלוהים על עגלה חדשה וייסעו מבית אבינדב אשר בגבעה, ועוזה ואחיו בלי אבינדב נוהגים את העגלה, ועוד רגע גם עוזה ינסה לעזור לאלוהים ובזה ימצא את מותו. ואז, ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה עד היום הזה, וירא דוד את אדוני ביום ההוא, ויאמר איך יבוא אליי אהרון לאדוני, לא אהבה דוד להסיר אליו את אהרון אדוני לעיר דוד, ויתהו דוד, בית עובד אדום שהזכרנו קודם, הגיטי. כלומר, כבר יש לנו שלוש נקודות ציון בנוף, קריית יערים, בית אבינדב כמקדש, פרץ עוזה כנקודה של אולי אפילו עומד איזה עץ או משהו כזה שאומר לכולם, אתם רואים, זה המקום הזה, ועכשיו אנחנו רואים את המקדש ממש למטה. ויגיד המלך דוד לאמור ברוך, בירך אדוני את בית עובד אדום ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוהים. ועכשיו הוא חוזר לדוד לשם, וילך דוד ויעל את ארון האלוהים מבית עובד אדום עיר דוד בשמחה, ויהי כי צעדו נושא ארון אדוני שישה צעדים, ויזבח שור ומרי, ודוד מקרקר בכל עוז לפני אדוני, ודוד חגור אפוד בד, ודוד וכל בית ישראל מעלים את הארון בתרועה ובקול שופר. מה אני מתאר לכם פה? זה בעצם בדיוק אותו תיאור שתיארתי קודם לבית שני. חוויה של מסע דתי שעובר בנוף בנקודות ציון, שמגיע לשיא כלשהו, שהוא אמור להיות בירושלים. פה מיכל מקלקלת קצת, זה שיא. אבל היה דוד בעלות לפני אדוני השלמים, וכל דוד מעלות עולה והשלמים, ויברך את העם בשם אדוני הצבאות. כלומר, יש כאן איזה רגע שהם מגיעים להר הבית, וזה הרגע של השיא. אפשר להסתכל על המסע הזה שעובר בנוף כאירוע פוליטי אחד. אוקיי, שהסופר המקראי מתאר לנו אירוע פוליטי, אבל אפשר גם לחשוב על זה כפרוסשן,
כתהלוכה שנתית שקורית, ושבעצם בתהלוכה הזאת משחזרים את אותו האירוע של הבאת ארון הברית לירושלים. ועכשיו זה כבר לא חשוב אם זה אירוע היסטורי או לא אירוע היסטורי, אם זה באמת קשור לדוד או קשור במשהו שקורה מעל משהו שנים מאוחר יותר. על הטקסט הזה שהקראתי לכם, הטקסט הזה שהקראתי לכם באופן כללי, חלוקים הדעות לגבי עד כמה הוא כתוב, דווקא האסכולה תל אביבית, זאת אומרת, אנחנו מגונים כאנשים אפיקורסים, גם נדב נאמן וגם עומר סרגי שכותב בשנים האחרונות, כולם מתייחסים לטקסט הזה כקדום מאוד, כמתייחס למאה התשיעית לפני הספירה. והמקדשים יושבים במאה התשיעית, לפחות אחד מהם יושב במאה התשיעית, ולכן אפשר לדמיין שיש כאן אירועים ויש כאן שיירה שעולה לירושלים בכל רגע. בין אלה שזיהו את האירוע הזה באמת כפרוסשן, כחג שבועות קדום מאוד, לאו דווקא שבועות, אוקיי, לא נכון, אבל כחג דומה לחג שבועות, כחג עלייה לרגל לירושלים, שבמהלכה שחזרו, בהתחלה הלכו עם עגלה, ואחר כך נסעו לדברים על הכתפיים, ועצרו וזבחו ורקדו, וקרו כל מיני דברים ספונטניים, וכל אחד עם המסורת שלו. חלק טוענים שבמקור מדובר באירוע חקלאי, אחרים חושבים שזה באמת מציין את האירוע הדתי-פוליטי הזה של הבאת הארון והפיכת המקדש בירושלים כקשור באדוני. ככה או ככה, יש בעצם פה סדרה של מקומות קדושים בנוף, שאם אנחנו הולכים מה שהצעתי לכם כרגע, לא רק שהם לא עבדו נגד הדבר הזה שנקרא ריכוז הפולחן בירושלים, כנראה שהם היו מקובלים, שהם היו חלק מהפולחן של אדוני, כלומר הוא לא הסתכם רק בהר הבית, אלא היו נקודות בנוף שאנשים מצאו. אולי באמת ברפורמות היותר מאוחרות, מחקו את המקומות האלה, העלימו אותם משימוש והפסיקו את ה... בעצם ניסו להעלים את המסורת וקישרו אותה רק לאירוע פוליטי. אבל נראה שבעצם יש לנו פה זיכרון מאוד משמעותי לפעילות פולחנית שמחברת כל מיני מקומות אל סיפור אחד שהשיא שלו הוא ירושלים. תודה רבה לכם.